לך תלבש את החולצה מספר 9 ותעלה מיד למגרש. לא הולך. אתה שחקן כדורגל מעולה, אבל הראש מגולה. הרגליים שלך רצות, אבל השכל הולך לאט מאוד. לך תלבש את החולצה מספר 9 ותעלה מיד למגרש. תביט על זה, חיים, זה כדורגל. כל שבת מתברג במערך הקדמי, כל כדור שלו פגז מפרפר ברש. ואיפה הוא היום הדוח? אתה תהיה שחקן כדורסל. תהיה על המפה, מבטיח לך. תקיף את המדבר. יופי. אתה תהיה ברקוביץ'. כולם בהתחלה נמוכים. אתה ראית את אולטי פרי שנולד? היה בקושי 1.80 מטר.